אילי ועדן מוכנים לשחק חם חם קר קר? אוקיי, גו עדן. אילי תחביא, אילי תחביא. תחביא את הכדור. שמה הוא עוד לא שם. אוקיי, תסגור. אוקיי, עדן, תקרא לעדן. אילי, we're ready. לא, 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 אל תראה לה, אל תראה לה, תסגור. תסגור. אוקיי, we're ready. אילי, תגיד לה חם חם קר קר, אל תראה לה איפה זה. לא, אל תראה לה, אל תראה לה איפה זה. תגיד לך קר, קר, חם, חם. ממש היה קשה. עכשיו עדן. עכשיו עדן, גו אילי. אילי לך. אילי go away. אילי תשכח אתה. יאללה עדן תחביא. מתחת לשמיכה. לא, מתחת לשמיכה. אוקיי, תקראי לו. אוקיי אילי, we're ready. אוקיי, קר, קר, קר. קר, קר מאוד. תגידי לו חם, חם, קר, קר. ממש לא ברור. היא לא מגלה לו. אילי, קר, קר, אתה לא מחפש. חם, קר, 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 קר מאוד איפה שאתה. חם, חם, קר. אילי, קר, קר, קר. חם, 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 חם. חם ליד עדן חם. חם מאוד. קר מאוד שמה. איפה שעדן חם. חם. תחפש את הכדור. תחפש את הכדור. איפה הוא? חם, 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 חם. ייי! You find it. Good job.